אחד מעיסוקיו הרבים של עורך כתב העת המסדרון, יאיר בן חיים, הוא שירה והלחנת שירי משוררים. בצעירותו הלחין יאיר שירים רבים של המשורר משה גיורא אלימלך. ובכל הזדמנות הוא מאפשר להשיב את המשורר האהוב עליו לתודעה. אני מתכבדת להזמין את היוצרת, המלחינה, הזמרת, רחלי וולשטיין, לבצע את השיר עונות השנה למילותיו של משה גיורא אלימלך והלחן של יאיר בן חיים. Thank you.